כן, אנחנו נמצאים בספר של רבנו יונה שערי העבודה, רבנו יונה גירונדי, תרגן לו בכל ישראל. ואנחנו באות ממהי, היינו באמצע האות, התחלנו לקרוא אותה, נקרא אותה עוד פעם. זהו שאמר חסיד אין עבודה כעבוד אין אחד. ואמר המשורר עבדי הזמן, עבדים הם, עבד השם הוא לבד חופשי. על כן בבקש אנוש חלקו, חלקי השם אמרה נפשי, מפני שכל מה שהאדם עושה בעבודת האל יתברך, שכרו ישמור לו מושלם בעולם הזה ובעולם הבא. בעולם הזה, כמו שאמרו חז"ל, מצווה גוררת מצווה, זה שאמרו שכר מצווה, מצווה. ואמר חסיד אין שמחה כבעל המצווה. רצינו לומר שאין רווח בעשות המצווה. כעשות המצווה, שאין שיעור למתן שכרה. ועוד אמרו חז"ל, יפה שעה אחת. שבתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא, כאשר ביערנו למעלה. וכן לעולם הבא שכרו שמור, שהוא תכלית הטובה הצפונה לעתיד לבוא. והתבהר מה שאמרנו, שאין יתרון לעני מן העשיר בעבודת הבורא יתברך, מעבודת הקורבנות החביבה, שהייתה עשויה על ידי משפחה מיוחדת בישראל, ובכל הנבראים מבני האדם, ובמקום הנכבד שבכל המקומות, כמו שביערנו למעלה. מה זה המשפחה המיוחדת בישראל? כהנים. זה הגבוה, כהן, לוי, ישראל, ראשי תיבות כלי. זה הכלי המחזיק ברכה, זה עם ישראל, שמורכבים משלוש. והעליונים זה הכהנים, והם עובדי המקדש. כהן מלשון מכהן. הוא העובד. והייתה לכפר על נפשות ישראל, והנה השם, והנה יד כל ישראל שווה בדל והעשיר. איך נותנים? שהכל ישראל נותנים בכל שנה ושנה בקהל הגולגולת, שנאמר, כי תצעד ראש בני ישראל לפקודם ונתנו איש כופר נפשו לשם, ולא יהיה בהם יגב לפקוד אותם, כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש. העשיר לא ירבה והאדם לא ימעיט. למה? העשיר רוצה לתת יותר. לא, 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 אדוני, חצי שקל. למה? רוצה לתת יותר. והדל? אין לו, רוצה לתת פחות. לא, לא, חמוד שלי, חצי. למה? קודם כל צריכים לדעת, למה דווקא חצי ולא שלם? להראות לכולם, לדעת שאנחנו נדע לעצמנו, מה יהיה? שנדע לעצמנו, הלו, מה יהיה זה? שנדע לעצמנו שאף אחד מאיתנו לא שלם. אתה חצי, אני חצי, אני משלים אותך. אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. אם ניקח עכשיו פה, יעמוד רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יהודה, תנאים, אמוראים, אפילו משה רבנו. יש להם תשעה אנשים. תשע, אבל תשע, איזה תשע. יכולים להגיד קדיש? קדושה, ברכת כהנים, ברכו, צעד ספר תורה. כל דבר שבקדושה אין פחות מעשרה. אלוהים ניצב בעדת אל. איפה השם ניצב? עדה. אין עדה פחותה מעשרה שנאמר. עד מתי לעדה הרעה הזאת? שם היו 12 מרגלים, יצאו יהושע וכלב, שזה 12, נשאר 10. היו ראשונים אחרים שאמרו לא יכול ללמוד, אי אפשר ללמוד מרשעים כאלה, אלא זה נאמר מהפסוק, וירדו יחי יוסף 10. כן? אז משם למדנו. על כל פנים לענייננו. אפילו יהיה 9 צדיקים הגדולים ביותר, אפילו יהיה 6 צדיקים הגדולים ביותר, אם אין להם עוד יהודי אחד לא יעזור, אי אפשר להגיד קדיש ולא קדושה ולא חזרת הש"ס. יכנס יהודי הכי פשוט בעולם, אפשר להגיד קדיש? נכנסה השכינה. איך? אנחנו כולנו משלימים האחד את השני. אני לא יכול בלעדיך ואתה לא יכול בלעדיי. תדע לך, כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, איך הוא נתן לנו את התורה? והוצאך את העם ממצרים תעבדון את האלוהים על ההר הזה. אוקיי, הגיעו להר סיני, הכל מושלם. הורדנו מעלינו ממתת שערי טומאה, קיבלנו ממתת שערי קדושה. וואו, אני אמרתי אלוהים אתם, הגיעו למדרגת מלאכי שרת. אז מה אמר הקדוש ברוך הוא? אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אומר לו הבורא יתברך, תקשיב טוב. איך כתוב שמה? ויחן שם ישראל נגד ההר. מה זה ויחן? ויחנו. ויחן זה בן אדם אחד. כאיש אחד בלב אחד.
אומרים חז"ל, אמר כשחות תנאי יש לי. אם אתם רוצים תורה, חייב אחדות. שכולם מיוחדים וכולם אוהבים אחד את השני. חס ושלום יש פירוד, אם כל מה שיש בכם לא רוצה לתת לכם תורה בכלל. אם יש ואיחן, יש אחדות, יש תורה. אם אין אחדות, אין תורה. למה? בעם ישראל רבותיי, אחד משלים את השני. עם ישראל כולו זה גוף אחד. גוף אחד. מה זה אומר גוף אחד? יש דבר כזה שבגוף אחד יכול להגיד שהוא יכול לוותר על איזה עבר מעברי גופו? חלילה, בר מנן. ודאי שלא. כל עבר ועבר בגוף משלים את כל רמח האיברים שסגדים של אדם שלם. אם לא חלילה הוא בעל מום, הוא חסר. לכן, בעם ישראל צריכים לדעת שכל יהודי יש לו חשיבות עליונה. אי אפשר לתפוס בשכל מה זה חשיבות של יהודי. אין לנו שכל להבין את זה. אפילו יהודי הכי רחוק. הגמרא במסכת כריתות אומרת, כל תענית שאין בה מפושעי ישראל, אינה תענית. שמעתם? עשו תענית ציבור, אין שם פושעי ישראל, לא שווה כלום. זה לא מתקבל בשמיים. למה? מה העניין? אומרת הגמרא, מאיפה לומדים את זה? הנה תראה. ואחד עשר סמלים היו וח ואלוהן. איפה בכתורת? הצורי והציפורן והחלבנה והלבנה. משקל 70 שימור, קציה, שיבולת, ספור, 11 סמלים. אמרה שם עושה חשבון, איך לומדים את זה? קח לך סמים, סמים, שניים, נטף, שחלת וחלבנה, סמים, עוד פעם שניים. מה עושה חשבון שזה מגיע ל-11? לא משנה עכשיו, עכשיו לא לומדים מסכת כריתות. אבל מה שצריכים לדעת זה, אחד סמני הקטורת קראו לה חלבנה, חלבנה, ריח שלה, בר מנן. ריח רע. ובכל זאת היא בתוך סמני הקטורת. הקטורת היה לה ריח נפלא. אבל יחד איתה היה גם את החלבנה שהייתה מחזקת את ריחה. תראו לעצמכם רבותיי, שבא הכהן ואומר, נו, אני הולך עכשיו לעשות קטורת. איך אני אשים קטורת עם חלבנה של ריחה רע? אני אוציא את החלבנה, אזרוק אותה. די, לא צריך, זה לא יפה, לא מתאים. מה נאמר על הכהן הזה, אתם יודעים? ואם חיסר אחת מכל סמניה, חייב מיטה. הוא הוציא את החלבנה, חייב מיטה. איך הוצאת את החלבנה שהיא מרכיב שאי אפשר להסיר אותו? אין דבר כזה. אי אפשר להסיר את הרשעים, את פושעי ישראל מכלל ישראל. הם חלק מאיתנו. אני לא מדבר על ערב רב. אני לא מדבר על אנשים שבכלל לא קשורים לעם ישראל ורק עושים עצמם כקשורים לעם ישראל. על מחטיאי הרבים הללו שנלחמים יום ולילה בתורה. אלה, ירחם השם שמו ויציל. הזוהר אומר שבזמן המשיח הם יהיו פה וינסו לעקור תורה בישראל, והוא קורא להם, הזוהר הקדוש, נגע רע. נפילים, גויים, ענקים, רשעים, עמלקים, כל אלה יהיו בזמן המשיח, אומר, ינסו לעקור תורה מישראל. אתם רואים את זה? אהרון ברק, ברוק ברק ותפיצם, שלחיציך ותהומם. מסכן, הוא השבוע כמעט קיבל שבץ. למה? נגעו בתורה שלו. אלה פוגעים בתורה של הקדוש ברוך הוא כל החיים, במה שעם ישראל נולד איתו, במה שעם ישראל הופך אותנו לעם, אין עם ישראל ומה אלא בתורתה, הוא מלגלג על כל מצווה ועל כל קדוש ויקר, הוא דורך ברגל גזה, והשבוע הוא נפגע, שיקח פנדל, הוא נפגע. איך יעיזו לגעת במשהו בשטות שהוא המציא לפני 22-23, אני לא זוכר מתי זה היה, זוכר שהיה הפגנה של חרדים אז שהוא עשה את זה, הכל שפיט, הכל נפיט, הכל פפיט, בלבל את המוח, ועשינו אז, מי שזוכר, הייתה הפגנה בירושלים, 500,000 יהודים היו שם, וכל הרבנים דיברו שם, שהם רוצים כל מטרתם לעקור התורה, ואז אברהם בורג עם הכיפה שלו, אברהם בורג, היה לו איזה כיפה כזאת בגודל של שקל, שהוא מחלל שבת ביחד עם הכיפה שלו, והוא אמר, מה? שלטון הדמוקרטיה, דמוכרתה. איזה דמוקרטיה, רבותיי? זה שלטון של עריצים. זה שלטון של קומוניסטים שמנשלים להשליט את דעתם על כולם. תראו איזה הפגנות הם עושים. איך העיזו? תגיד לי, יש פה דמוקרטיה? יריב לוין אמר שהוא הולך לקצה קצת את הרגליים של בגץ, כמו שהיה צריך לעשות מזמן, ולהוריד את מה שהוא המציא לפני 22 שנה. זה פגיעה בדמוקרטיה, זהו, הרסו את המדינה, הלך הכל, הולך להיות פה כמו טורקיה, כמו ג'ה, תגיד לי, ועכשיו לא טורקיה פה, עכשיו זה, אני לא יודע מה, זה רוסיה. מה אתם בלבלים את המוח? ומה הוא אמר? הוא מוכן לעמוד מול כיתת יורים ולמות? הוא מוכן למות על קדושת שמו, העיקר שלא יפגעו בזה. ואיך יריב לוין לא בא להתייעץ איתו? גדול הדור, מי אתה? הוא מקבל
אחרי השיעור אנחנו נאסוף לו כסף, בעזרת השם שיהיה לו כסף לשבת, כי הוא מקבל ממש מסכן, הוא מקבל פנסיה של 111,000 שקל בחודש, אני לא יודע אם הוא גומר את החודש. זה אנשים שמדושני עונג, והם רומסים את כל הקטנים, והמדינה של אמא שלהם. אתם מבינים איך זה הולך? והוא אמר שזה כמו הפיכה צבאית. שמעתם מה הוא אמר? מה שעושים עכשיו זה כמו, יעני, הוא קורא למרד. תגידו לי רבותיי, מה הולך כאן? פעם שאלו אותו ברדיו, שאלו אותו, תגיד, מה כל החוקים? אומר, החוקים שלנו בנויים, החוקי האוטובנים, חוקי הבריטים, חוקי זה. אומרים לו, תגיד, אבל אנחנו מדינה יהודית, אין קצת משהו בתוך החוקים האלה, אבל לא חוק אחד מהתורה. אז תשמעו, אתם יודעים מה הוא עושה? גיחך. תורה. מה לנו ולזה? עפר לפיו. החוקים המיושנים האלה? ריבונו של העולם, אתה הולך ודורך על יקר מכל יקר לעם ישראל, שכל הדורות הלכו לאור התורה, והגיעו לארץ ישראל לסמך תורה לבנות מדינה יהודית, יהודית, לא מדינה ישראלית, לא מדינת כל אזרחה, יהודית, כך הלכו ובנו את מגילת העצמאות, יהודית. יהודית זה אומר שבת, זה אומר תפילין, זה אומר כשרות, זה אומר, מה אתה מקשקש לנו בשכל, המצאת איזה שטות מהראש שלך, אתה מבלבל לנו את המוח. רבותיי, אתם לא מבינים על איזה עיוות מדובר כאן. אבל אנחנו צריכים לדעת, לא מפיהם אנו חיים. כתוב שבסוף, לפני המשיח, הקדוש ברוך הוא יקצץ להם את הרגליים. עכשיו רואים את זה מתחיל לקרות. מקוצצים להם את הרגליים, ולאט לאט אתם תראו איך מה שנקרא, והאלילים קרות יקרתו לתקן עולם במלכות שדי. שדי. מה הסיפור? כל אלה שעשו רעש, רד, רד, רד לגובה שלך, רד, רד למטה. אנחנו נראה את זה עין ועין, בעזרת השם יתברך, שכל אלה שפגעו בתורה, כל אלה יבושו כל עובדי פסל המתהללים באלילים. אתם תראו את זה. זה דברים שחייבים לקרות, זה לא איזה, זה נבואות. זה דברים שחייבים לקרות בהמשך, בקרת הזלזלים במזמרות. עד שתקרת מלכות הזלה מישראל, רב המשיח, ואלה הולכים עכשיו ונחרטים, רואים את זה בעיניים, משיח קרוב אלינו. הכל קורה במהירות בזק, הכל פססס, והם משתגעים, נשמטת להם הקרקע מתחת לרגליים. אנחנו שלטנו במדינה, מאיפה כוח של השמאל? מהבגץ. ירד הבגץ, ירד השמאל. הכל נופל. הימנים הרבה זמן לקח להם להבין את זה, כי השם לא נתן להם להבין את זה. אבל עכשיו אנחנו מתקרבים, אז אמרו, רגע, רגע, רגע. ביור חמץ. ביור חמץ עכשיו. עכשיו עכשיו אנחנו מתקרבים לגאולה, צריך להזיז את כולם הצידה. מקום המשפט שם הרשע. ואנחנו רבותיי צריכים לדעת, יש מלא, רוב היהודים שאנחנו מכירים, אל תקטלגו אותם לשם בכלל. הם מוסתים מהתקשורת. תדעו לכם, כולם לב טוב להם, כולם אוהבי מסורת. זה קומץ קטן ורעשני שמנסה לקחת את כולם אחריו. תגידו לי אתם, בימי, ביום הכיפורים, יש איזה מקום בארץ, יש מקום בבית הכנסת, כולם מפוצצים, חילונים, ועם קעקועים, ועם מגעילים. אז בואי אם הוא עשה קעקוע, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו, שכן, הוא למד משהו. אתם יודעים כמה אנשים, מי שילך יום שישי למקווה, תראה אנשים עם זקן פאות כאלה, מאחורה יש לו נשר על הגב. בואי נה רבי עם קעקוע. הרב קעקוע. לא, חמוד שלי, זה בעל תשובה. הוא יש לו פה, שכן, בחורה, זה פדיח אותו, שכן, הוא בא למקווה, הולך ככה. לא נעים לו, יש לו זקן כזה ופה, הוא הולך ככה. הוא חזר בתשובה. הוא היה זרוק. כשהוא הבין, הוא הגיע. וואי, איפה חייתי? איך עבדו עליי? שיקרו אותי במצח נחושה. הוא היום ושב ורפא לו. חזר בתשובה, הבין, חייתי בטעות, עבדו עליי, שיקרו אותי, רימו אותי. זרקו את הוריי לקיבוץ שומר הצעיר, גזלו להם את הזקן ואת הפירות, נתנו להם לחלל שבתות ומועדי ישראל, נתנו להם לאכול חזיר. סיפרתי לכם מה היה עם אבי השם ישמרהו. אבי השם ישמרהו הגיע לארץ ישראל מפרס, בגיל 17 כמדומני. הכניסו אותו לקיבוץ שומר הצעיר. עכשיו בפרס אין דבר כזה. לא היה יהודי אחד בפרס או בעיראק או במרוקו שהיה מחלל שבת בפרס. אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה רבותיי, תחלמו על זה. אין מציאות שמישהו חילל שבת בפרס. אין דבר כזה. אז היה להם יהדות, ידעו מה זה תפילין, שבת הכל. סרטו בשביל שומר הצעיר, מהשמיים נתנו לאבא שלי לרדת במדרגות שהוא כביכול טעה. אבל הוא לא טעה. אין טעו, זה השם כיוון אותך, מהשם מצעדי גבר קוננו. יורד, יורד, יורד,
הגיע למטבח, הוא מסתכל מה הוא רואה. הם לוקחים תרנגולים, שמים את הראש להם על הרצפה, דורכים ומושכים. דורכים ומושכים. אין שחיטה, נבלה. רבי שאתה עושה ככה, מה אתם עושים? זה נבלה, מה אתם עושים? מה אמרו לו? תלך מפה, אתה לא צריך להיות פה. אמר להם, אני יודע שאני לא צריך להיות פה, אני באמת הולך מפה. זה מה שאתם מכינים את ישראל? אבא שלי ברח משם. ברח מהמקום הזה באותו היום, וזה מה שהציל את המשפחה שלנו. אני לא רוצה לחשוב מה קורה עם אבא שלי, אני אשאר בקיבוץ שומר הצעיר. שומר הצעיר הזה, אני לא יודע, לא מזדקן אף פעם. כל הזמן הוא נשאר צעיר. שומר הצעיר, הם כל הזמן נשארים צעירים. רבותיי, שנדע לעצמנו, עם ישראל הוא עם טוב. עם ישראל הוא עם קדוש. אלה הקליפות האלה שאתם רואים בר מינן, אלה שליחים של הסדרה האחרה. הם באו פה, זה הערב רב שעלה ממצרים, מה שהם עושים היום. זה הזוהר הקדוש כותב. הם יהיו בזמן המשיח, הם ישלטו. רואים את השליטה שלהם. באיזה עזות מצח, באיזה זלזול הם מדברים. כאילו המדינה שייכת להם בטאבו, פשוט ככה. אמרתי לכם מה אמר ראו לפני 50 שנה. אמרו לו, תשמע, זה בחירות, זה נבחר הימין, לא מקובל עליה. אמרו לו, מה, לא מקובל לך דמוקרטיה? אמר, לא, זה לא דמוקרטיה. אמרו לו, פשוט לא דמוקרטיה, זה ככה זה הציבור בחר. טוב, אז צריך להחליף את העם. הבנתם? זה לא מתאים לו שיחליפו את העם. למה, אני קובע, מה זאת אומרת? מישהו יכול לחשוב אחרת ממני? אני ואבוי לך, אתה חייב ביטח, אתה חולק עליי בכלל. אבל לא מפיהם אנו חיים, הם לא מעניינים אותנו יותר מדי. אותם מה שמעניין אותנו בעיקר זה לדעת שכל יהודי יש לו נשמה גדולה וקדושה. ואם עשית תענית ציבור ואין שאני פושעי ישראל, פספסת את התענית. למה? מה זה תענית? תענית זה שבירת הלב. מה המטרה של תענית? בוא נשאר. שבוע שעבר צמנו בעשרה בטבת. מה זה נותן? צמים, רעבים, צמאים, זה כואב לו הראש, זה קושר חיתול על המצח שלו, זה הולך נראה כמו לולב הגזול והיבש, הוא נראה כמו וב גרירה. זה מטרה? מה המטרה של צום? בואו נשאל את עצמנו, הרי עוד מעט נוכל, יחזור הכל לאיתנו, הוא ישתה, הוא יוכל, נגמר, נתראות. מה זה הדבר? מה המשחק הזה של צום? לכאורה, נראה כמו משחק. אבל לא כך. עם ישראל צועקים לנביא ואומרים, לקדוש ברוך הוא כביכול, מדוע צמנו ולא ראית? הנינו נפשנו ולא שמעת. מה? אומר להם הקדוש ברוך הוא, תגידו לי, הזה צום אבחרהו? מה, זה הצום שאני רוצה? מה? לענות נפש על החוף כהגמון ראשו. הגמון זה צמח שעומד על האגם, הוא הגמון, קוראים לו בלשון הגמון, בלשון אגם, והראש שלו נפול. מה, אני רוצה שהראש שלכם ייפול כמו ההגמון הזה? זה המטרה שלי בורא עולם, תצאו, ייפול לך הראש, זה המטרה? רבותיי, מטרת הצום היא לשבר את המידות הרעות שלנו. מה זה הצום? מה הצום עושה? יש באדם שני חלקים, נשמה וגוף. הגוף הוא בהמי, הנשמה היא אלוקית. תדעו לכם כלל, כתוב בפסוק מלאה חרבה, לא נתמלאה צור אלא מחורבנה של ירושלים, ונתמלאה ירושלים מחורבנה של צור. איך כתוב את זה? אצל עשיו ויעקב. מה כתוב שם? ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. שזה עולה זה יורד, שזה עולה זה יורד. זאת אומרת, שעשיו חזק, שעם ישראל חלילה חלשים, אין כל יעקב, ידיים ידי עשיו. יש כל יעקב, אין ידיים ידי עשיו. אנחנו גורמים לכל מה שקורה בעולם. כל מה שקורה בעולם, דעו לכם, זה עם ישראל. הכל. פעם באו לחפץ חיים. רבי ישראל מאיר הקורן מרדין, עליו בשלום, שואלים לכל ישראל. וואו, רק לשמוע את השם שלו זה להתעלף. אז פעם באו אצלו לרבי ישראל מאיר הקורן מרדין. וזה תלמיד. הוא היה לומד בישיבה בשנחאי. דימר, שנחאי. רחוק. איפה הסינים שם? אלה מיוחסני העיניים. אלה שכל הזמן מביאים עוד קורונה, מחדשים אותם. כל הזמן אם נגמרת, הם דאגים לספק חדש. זה הסינים. אז שם, בשנחאי, הוא בא. אז הוא ביקר את החפץ חיים. אומר לו, הרב, מה קורה בסין? אז הוא סיפר לו שבסין היה מגפות והיה צרות והיה כל מיני דברים נוראים. חפץ חיים, מה? אוי ואבוי! לא הבין מה חפץ חיים אומר, הוא אומר, הרב, אני לא מבין. זה גוי, מה? אומר לו, אתה לא מבין כלום. גוי, מה? אומר לו, תראה,
תדע לך, כשהקדוש ברוך הוא עושה משהו בעולם, כל דבר שהוא עושה בעולם, הוא לא עושה את זה אלא בשביל עם ישראל, זה גמרא מפורשת. שאנחנו נחזור בתשובה. איך רואים את זה? כתוב, אשור שבט אפי. חז"ל אומרים, למשל, למה הדבר דומה? לאדם שהיה לו בן, בן אהוב. הבן עושה שטויות, אבא רוצה להזהיר אותו, אני אשבור לך את העצמות, אני אריץ לך, אבל באמת האבא קשה להריץ הבן שלו. מה עשה האבא יום אחד? לקח את העבד שלו, וצעק צעקות ונתן לעבד מכות ליד הילד. הילד ראה את זה, אמר, לא כדאי להתעסק עם האבא הזה. אמרתי דבר השם, נותן מכות בגויים כדי שעם ישראל, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. תסתכלו על הגויים, תלמדו מוסר. אמר לו, תדע לך, מה שנעשה שם זה היה בשבילנו. צריכים לחזור בתשובה. אמר לו, הרב, אני אשאל אותך שאלה. תראה, תאר לעצמך שהאדם עומד בכיכר בפולין. פולין, כולם שם יהודים, מלא יהודים, מדברים יידיש. ועולה, הולך, לוקח איזה כיסא, עומד בכיכר העיר וצועק ביידיש, מדבר ביידיש. למי הוא מדבר? ליהודים, כי רק יהודים מבינים יידיש, נכון? הוא לא מדבר לגויים. אומר, תראה, הרי גויים אין להם, אנחנו לא חושבים. קורא להם משהו, הוא תולה את זה בשקע ברומטרי. היה זה, היה ליקוי חמה, היה... היחידים שבעולם שמתבונים זה יהודים. אומרים, קורה משהו בעולם, מי, למי השם מדבר? לגויים? לא, הוא מדבר אלינו. אז הוא מדבר עם כל אחד ואחד מאיתנו. אז כל מה שקורה בעולם זה קשור אלינו. אין דבר בעולם, רבותיי, שקורה, שלא קשור אליי, אליך, אלינו. והשמיים מדברים אותנו מטוטי מורס, אומרים, חבובי, חבובי, תשאו את עצמכם לידיים. חזרו בתשובה. אל תגנבו ואל תגזלו, ואם גנבת וגזלת, תחזיר את הגזלה, ואם עשית מעשה לא טוב, תחזיר. ואם לקחת בריבית מהחבר שלך. רבותיי, אם לקחת בריבית מהחבר שלך הלוואה, אתה חייב להחזיר לו את הריבית, ואם לא, אתה בבעיה רצינית, לא קם בתחיית המתים. תבינו על מה מדובר. וכתוב שחייב מיטה בידי שמיים, נורא והיום. אנשים משחקים עם כסף, חושבים שזו בדיחה. רבותיי, לא בדיחה בכלל. מזעזע. מזעזע. אז מה אתה... תחשוב על עצמך, תחשוב על העולם הזה שלך וגם על העולם הבא שלך. העולם הזה שלך לא תרוויח שתיקח כסף שלא קשר. בעולם הבא אתה גם מפסיד. אדם חוזר בגלגול של דברים כאלה. זה לא פשוט. לכן, אדם צריך להיות, וואלה, תהיה אורח טוב, אתה בעולם הזה. מה, השם יחסיר לך משהו? מה, לא שתקנוג לך יותר? חיים לא, יהיה לך פחות. הכסף הזה ילך לך לתימיון, ביחד עם הכסף שבא לך בקשרות, גם זה, הכסף הלא טוב, ייקח לך גם את הכסף הטוב. זה כמו אדם שיש לו דוכן תפוחים, קמצן, יש לו תפוחים יפים, הוא מוצא איזה תפוח רקוב, אומר, לא חבל עליו, ושים אותו פה. טיפש. התפוח הרקוב הזה ירכיב לך את כל התפוחים. מה עשית בזה? רקוב אחד מרכיב את כל אלה שלידו. עדיף לך לזרוק אחד מאשר להפסיד את כולם. אדם שם תפוח אחד רקוב, כסף אחד של גזל, שאול של ריבית. הכל כתוב שם, ומת ידו עמך. אומרים חז"ל, כל מי שמלווה בריבית נכסיו מתמוטטים. ראיתם מגדל קלפים? אתה יכול לראות אנשים שמצליחים בריבית. אח שלי, אתה יודע איך קוראים לזה? סטנדה שוויה? כל קל בג'ומה. אתה יודע מה זה? תמתין. חכה תראה מה יקרה. אין מצב שזה לא נופל. אין מצב. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. אלה שמתעסקים בדברים האלה, חצי ימיהם לא מגיעים. מתים באמצע החיים שלהם. שמה אתה מתעסק עם שטויות? מה אתה משחק עם מי? הקדוש ברוך הוא? מי אתה מתעסק? אין לך למה להתעסק. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שעוד פעם, אנשים לא עושים את הדברים האלה היום בימינו בפרט, לא עושים את הדברים האלה מרוע, לכולם בטוחים שזה מותר. הוא לא יודע כלום. אין לאנשים מושג מה זה שמע ישראל. אין לו מושג מה יש בתוך התפילין, אין לו מושג מה בתוך המזוזה, הוא לא יודע כלום, אפס מאופס. אם לא תבוא לשיעורי תורה, איך תדע? אין ברורי חטא ולא מארץ חסיד, לא תוכל לדעת. אין מציאות, אי אפשר לדעת בלי ללמוד. לא תמרורים ולא חוקי תנועה ולא מתמטיקה, אין שום דבר אפשר לדעת בלי ללמוד. כל דבר צריך ללמוד, וכל שכן תורה שהיא החוכמה הכי גדולה, שעליה נאמר רחבה מן ים רחבה, ארוכה מן ים רחבה מארץ מידה. אז איך אדם ידע? זה ידע כלום החיים שלו. פלפילון לא ידע לצעוד. זוכרים אותו? זה לא ידע. איך ידע? הוא לא למד. תלמד, תדע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שברגע שאנחנו מתענים, עושים צום, מה עשינו? כשהגוף חזק, כביכול הנשמה חלשה. כשהגוף חלש, הנשמה חזקה. כשאדם מתענה, הגוף נחלש. מה מתחזק? כנגד, הנשמה מתחזקת. התוצאה של הצום צריכה להיות שמזה שאדם התענה, נחלש גופו, והנשמה התחזקה, המחשבות שלו יהיו אחרות. הלא זה, אז זה צום מבחרהו, על החוף כאגמון ראשו? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע איזה צום אני בוחר? אני אגיד לך איזה צום. הלא פתה אחר צובות רשע.
תפתח את כל השטויות שלך ותנקה את עצמך. ויתר אגודות מותה ועניים מרודים תביא בית, ומבשרך לא תתעלם. איזה פסוקים, מה כתוב שמה? אז יבקע כשחר אורך וארוחתך מהרה תצמח. איזה ברכות, 11 ברכות של הגמרא שהפסוק מונה. מה? אני לא ביקשתי ממך להיות נפול. זה לא מטרת הצום. מטרת הצום זה שמתוצאה מן הצום אתה תחזור בתשובה. כשתוצאה מן הצום אדם חוזר בתשובה אוטומטית, מה הוא צריך לחשוב? רגע, מה אם ההוא מסכן? לא יודע תורה. אין פה פושע ישראל בתהליך? כל עוד אין שלך חושב כלום. כי מראה שלא חזרת בתשובה, לא חשבת על אחרים. מה הפסוק ביקש? אני מרודים תביא בית. אין עני אלא בדעת. הוא עני בדעת, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע מה זה תורה. הוא לא עושה בכוונה מחלל שבת. מסכן, לא יודע מה זה שבת. הרב אורי זוהר עליו השלום שבהתחלה שלא חזר בתשובה חלילה, הוא עשה את הדברים שהוא עשה בגלל שהוא היה רשע? הוא לא ידע. והראיה כשידע נהיה הצדיק הכי גדול. כל בעלי התשובה הוא עשה בגלל שהוא היה רשע? הוא לא יודע כלום. הוא תינוק שנשבע. גידלו אותו בבתי ספר חילוניים, אמרו לו שאבא שלו בא מצ'ימפזה ואמא שלו הגיעה מאיזה צ'יטה, בלבלו לו את המוח שלו. מה אתה מצפה מילד כזה? מה ציפית שיקרה ממנו? שיהיה תנה? לא זה שיהיה ממנו. ככל הגויים, בית ישראל, בר מינן, אתה רואה ילד, מסכן, לא יודע כלום, אבוד בעולם. לא יודע למה הוא נולד, לא יודע למה הוא חי, לא יודע למה הוא מת, לא יודע מה אתה רוצה ממני בכלל. כמה בר מינן רוצים לשלוח יד בנפשם, לא מוצאים משמעות בחיים שלהם. אדם שמגיע לדרך התורה, פתאום נפתח לו, אז יבקע כשחר אורך. וואי, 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 איך גנבו אותי כי גונוב גונבתי מארץ העברים. גנבו אותי מבית הוריי, גנבו אותי מהתורה, גנבו אותי מהמצוות, שקרו עליי שנים. הורים דתיים גנובים. היחידים שנגנבו, רבותיי, זה אותם אנשים שמסכנים, אין להם תורה. שמו את אותם אותות בקרב מועדיך. הם קבעו חוקים וכואב להם שפגעו בחוקים שלהם. השם קבע חוקים ואתה נלחמת בו. מי אתה? המצאת חוקים לפני 22 שנה. לא, אין דמוקרטיה. תגיד לי שנייה אחת, אדון ברק. לפני 22 שנה, 23 שנה שאתה קבעת את החוקים האלה, אתה אומר שאם יורידו את מה שאתה עשית, לא יהיה דמוקרטיה. לפני זה לא היה דמוקרטיה, כאילו? מה, הדמוקרטיה התחילה ממך? כאילו, מה המצאה הזאת? מה בלבול המוח האלה? ושאתה רומס ברגל גסה כל קדוש ויקר לעם ישראל, את התורה, את המצוות, את החוקים ואת המשפטים, ואתם קובעים בתוך הבית משפט שלכם שמותר לתת למכור חמץ בפסח, ומותר להכניס לבתי חולים חמץ, דברים שלא היו ולא נוזכרו על פה של אנשים הכי רחוקים בזמנו. לאן הלכתם? לרמוס כל קדוש ויקר? לאן הלכתם? היום הם עשו איזה משהו. איך הוא קרא לזה שלומי? איזה שם קוראים להם? אנשי הקדמה. השאלה לאן הם מתקדמים, זה באמת מעניין. אנשי הקדמה שרוצים לקחת כל דבר, כל דבר שהם רוצים, רוצים לקחת אותו, והם תומכים תמיד בקבוצה החלשה. לא משנה מה היא עושה, היא עושה משהו טוב. פוגרסיבים. פוגרסיבים, יעני. הקבוצה החלשה, אנחנו נתמוך בה. מי? דוגמה. להטאבים. הם לא משנה, הם עשו טוב, לא טוב. הם לא יגידו, תשמע, אתה רוצה להיות מה שאתה רוצה, תהיה לבלבל את המוח לאחרים. הם יאדירו את זה. אתם בסדר, אתם טובים. בוא תהיה גם אתה כזה. תגיד לי, איפה אתם הלכתם? אז בוא נתמוך בכל קבוצה חלשה וכזה. סמים. קבוצה חלשה, בוא נחזק אותה. קח לך סמים, נטף ושחלת, נעשה הלכות. איך עושים את הסמים? כמו שצריך שהוא שוחק, אומר, את זה קצה, את זה מדי. באיזה יד שמים את זה באף, איך מזריקים אותו, תעשה, שיעורים, הלכות. מטורפים אתם? ונעשה גם קבוצה של גנבים, וקבוצה של רוצחים. מה הסוף? ממתי מצדיקים את הרשע הקטן בגלל שהם קצת אנשים, אז בוא נתמוך בהם. רבותיי, זה שקר. כל הקטע הזה וכל הבלבולי מוח הללו, זה שיטה של סדום ועמורה. הם רוצים להחריב את כל המדינה הזאת עד היסוד, לקעקע ביצתן של ישראל במדינה. למי שלא רואה את זה, הוא עיוור. תסתכל מה זה. תסתכל. סיעת בית המשפט העליון מקבלת ברוטו 180 אלף שקל בחודש. אחרי שעושים לה כל מיני קרנות וירם קרן לעמוד, הילה לכל חסידה, בניסה לקרובו, כל זה, נשאר לה 118 אלף שקל בחודש. מסכנים. ואלה המדושני עונג, אלה יגידו לנו, לא, לא, אל תעלו 700 שקל לאברכים, זה הרבה כסף. 118 אלף. אתם מבינים? כבשת הרש.
בושה וכלימה להם. זה פשוט לא יאמן. אני אומר לכם, זה לא, אי אפשר לתפוס את זה בשכל, בשכל, אי אפשר לתפוס את זה. צריך להיות מטורף על כל הראש, ללכת אחרי האנשים האלה. אנשים מפגינים איתם, מניפים דגלי אש"ף. מי זה כל השמאל? מה הם עושים? ארגון בצלם? שמאלני. מה זה בצלם? אין להם צלם בכלל. הם עושים את כל הבלגן לעם ישראל בעולם. הם מצלמים חיילים שהם כביכול פוגעים בערבי ש... אני הראו לי תמונות, אני לא האמנתי, הראו לי סרטונים. חייל עומד, באה אישה ערבייה, נותנת לו פצצות ועומד ומסתכל עליה. רק תנסה לזוז, אני אצלם אותך. את האמת אני אומר לכם? אני לא הייתי עומד בניסיון. הייתי שובר לה את הראש. הלאה, שב בכלא, שב בכלא. תגיד, מה, נותן לי סתירות? מה זה הקטע הזה? מה הקשקוש הזה? עולם מטורף! אני נהייתי חייל בשביל לקבל, לעמוד בביזיונות? מה הסיפור הזה? יש דבר כזה בארצות הברית? יש דבר כזה באיראן? תראו לי במקום אחד בעולם שיש דבר כזה. ברוסיה. מה, אפשר לקבל מקום? אין דבר כזה. שם אוי ואבוי, שם במקום הוא לא קיים. מה הולך כאן? הכל הפוך. רבותיי, תדעו לכם, הכל הפוך. כל מה שלא טוב, טוב. מה שטוב, לא טוב. הכל הפוך. והגמרא אומרת, תדע לך, בזמן המשיח, וסר מרע משתולל. אתם יודעים מה הפירוש? כל מי שיסור מרע, יעשה טוב. הוא יסור מרע, הוא המשתולל. הנה, הנה, זה צריך לשבת בכל. לא, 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 אתה לא בסדר. מה אתה רוצה? עולם הפוך ראיתי. עולם הפוך ראיתי. רבותיי, צריכים לדעת שעבודת המשכן, עבודת המשכן, עבודת המזבח, היא עבודה שהייתה מאחדת את כל כלל ישראל. איך? יעשיר לא ירבה, והדל לא ירעיד. אתה לא תבוא ותתגאה לה, אני תגיד, וואלה, אני הבאתי 100,000 דולר. חצי שקל, חצי שקל. הבנת? אנחנו שווים. אני ואתה חצי, ואני משלים אותך, אתה משלים אותי. ויחן שם ישראל נגד הר. כל יהודי משלים את חברו. שניים לומדים תורה, חברותה, שלמות. אחד לומד תורה, אומר את הגמרא לא טוב. מה אתה לומד תורה לבד? חרב אל הבדים ונועלו. אומר את הגמרא, מה זה חרב אל הבדים ונועלו? חרב אל הבדים. מה זה בדים? בלשון בד. בד בבד זה לבד. בד בבד יהיה, כל אחד בפני עצמו. זה לומד פה וזה לומד פה. חרב לשונאים של תלמידי חכמים. חרב לשונאים זה לשון סגי נאור, כאילו היו צריכים לדקור אותם חלילה. שיושבים ועוסקים בתורה בד בבד. ולא עוד אלא שנעשים טיפשים, שנאמר ונועלו. נועלו? אשר נועלנו ואשר חטאנו, או פסוק אחר, נועלו שערי צוען. נהיו משוגעים. זאת אומרת, מי שלומד לבד משתגע. אני לא מדבר על אנשים ברמות כמו מרן הרב עובדיה, שזה כבר אחרי שלמד עם חברותות, והוא צריך עכשיו לשבת לעיין בספרים, ומי שיהיה איתו רק יפריע לו להתקדם לרוץ. הלו, אתה עכשיו... הגמרא אומרת שמי שלומד אחד עם החבר שלו, עשיר ורש נפגשו. מה זה עשיר ורש? עושה שניהם השם. הוא עשיר בתורה. חבר שלו עני בתורה. אני לימד איתו, לא יודע מה יש לו. אני צריך מישהו שפיץ. לא, הפוך. עשיר ורש נפגשו. והעשיר הזה לא אכפת לו לבזבז בזמנו כביכול ללמד את זה שלא יודע. עושה שניהם השם. השם ישלים לו וישלים לך. אתה עשית תורת חסד, התורה שלך הייתה חסד. אתה למדת איתו, השם נותן לך להבין הבנות שלא היית מבין אחר כך עם חברות האחרת או לבד. זה כוח. הגמרא אומרת, מי מדליק את מי? תגידו לי. באת עכשיו ל"ג בעומר, בסדר? הילדים שלך אספו עצים, אספו גזעים, הלכו יביאו לך גזע. אתה רוצה להדליק גזע, ראיתם אחד שבא עם לגזע עם גפרור ככה? זה צריך ללכת לאשפוז דחוף. גם לא יודע אם קבלו אותו. אתה לא רואה לי לגמרי. איך מדליקים גזע, אתם יודעים? אומרים חז"ל, עץ קטן מדליק את הגדול. לוקחים זרדים, כשאנחנו היינו ילדים, ל"ג בעומר היינו אוספים, היה לנו גבעה, היה שם מלא עצי אורן, ומרוב שהיה נערם שם כמויות, היית דורך כזה גובה. היינו מביאים ארגזים, מלאים אותם בזרדים של האורן, כמו מחטים האלה, אתם מכירים. שמים את זה במדורה, מדליקים, פשטבח שמו לעד. לא מדליק פחמים ולא נעליים, מדליק, הכל עולה. מי הדליק? זה הקטנצ'יק. הקטן מדליק את הגדול. אומרת הגמרא, דרך אגב, גם בתורה, התורה נמשלה לאש, הלא כל דברי כאש נאום השם, בתורה הקטן מדליק את הגדול. הרבה תורה למדתי מרבותיי, והרבה יותר מרבותיי למדתי מחבריי, ומתלמידיי יותר מכולם. מה? התלמידים לימדו את הרב? כן, למה? מרן הרב עובדיה עליו השלום, סודה גם לכל ישראל אמר, תדעו לכם, אני הייתי נותן שיעורים, אתם יודעים מה זה מרן הרב עובדיה, איזה גדולה?
הרב עליו השלום, היה הרב אלישיב עליו השלום. והיה את הרב, איך קוראים לו, הרבי שלמה זלמן אוירבך עליו השלום. והם אמרו, למה זכה הרב עובדיה כל כך הרבה ככה? איזה תורה, איזה ספרים שלו כל כך. אמרו, הוא היה מקדיש מזמנו לפשוטי העם. נותן להם שיעורים. אתם יודעים מה זה מרן הרב עובדיה? בא נותן שיעור לאנשים, אנשים שמות המוצא שבת, וחושבים איזה סבא טוב, מספר סיפורים. בטח, הוא לא יודע יותר מדי תורה, וספר. מי שראה את הרב עובדיה נותן שיעור בהלכה, היה מתעלף. אני אספר לכם, לא יודע אם פה סיפרתי לכם פעם, אני הייתי בבני ברק, הייתי אברך גר בבני ברק, הייתי אולי בן 22, 23, היו מודעות בגודל של הדלת הזאת. היה כתוב, מרן, הראשון לציון, הרב עובדיה יוסף, יבוא וימסור שיעור לאברכים, ולא זאת אומרת מה זה, אולי חוד שבת, והביאו מראה מקומות. יודעים מה זה מראה מקומות? בגודל של הדלת הזאת. לעיין ברמב״ם, לעיין בשולחן ערוך, לעיין. יעני, אם אתה רואה את כל הספרים שצריך לעיין, אתה צריך להתכונן לזה שנה וחצי מראש. רבותיי, זה היה אולם מיכל שלמה בזמנו, היום הוא לא קיים. היום, כל השטח שאתם רואים היום, את אולם כתר הרימון עם כל התחנה דלק, על זה היה אולם פלט. זאת אומרת, קומת קרקע. אולם ענק. שמו שם רק כיסאות, היו איזה 3,000, 4,000 אברכים הגיעו. הרב עובדיה הגיע. אני ישבתי שם. אני מדבר איתכם על תותחים, תותחים מהשורה הראשונה של תלמידי חכמים ישבו. והרב התחיל לדבר. אנשים שומעים. שומעים. 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, וכולם כבר לא מבינים כלום. אני מסתכל על הפרצוף של האנשים. קושיות, תירוצים. שעה וחצי. אחרי שעה וחצי הוא אומר, אני מצטער, עברתי רק על 2 מראי מקומות, היה איזה 40. אולי פעם אחרת נמשיך. אנשים ככה. זה הסבא הטוב שאתה מכיר? צריכו יביע עומר, תראו מה קורה לבן אדם. מי יכול ללמוד יביע עומר? צריכו למזלין חכם. איזה מהלכים, איזה... הוא היה יושב עם אנשים פשוטי עם ומלמד אותם א' ב' של התורה. בצל שבת השיעורים שלו היה פלא. היה מספר לך סיפורים. בשיעור יישב גדול הדור, יישב בשיעור ילד, יישב איש מבוגר. כולם יבינו, כל אחד יקבל את זה עם כפית בדיוק לפה שלו. ולמה זכה? ואמרתי, תדעו לכם, זה אני למדתי תורה עם האנשים האלה, השאלות שהם שאלו אותי, חידדו אותי בתורה וגרמו לי לכתוב תשובות. שאלות שאתה לא חושב עליהן. מרוב שאתה חריף, אתה לא חושב על דברים הקטנים. שאלה גדולה, יושב לכתוב תשובה. לילות, ימים ולילות אתה יושב לכתוב תשובות. אתה יודע, בי העומר כמה שאלות שאנשים שאלו אותו. חווה דעת, פילי פלאות. אדם צריך לדעת, אני לא מפסיד כתוצאה מזה שאני מקרב את האחר, שאני לומד עם האחר. הלו, חצי וחצי נהיה שלם. כמו שאתה משלים אותו, גם הוא משלים אותך. אין זה חצי עבודה, לא רק אני השלמתי אותו. לא, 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 אתה השלמת אותו, הוא השלים אותך, נשמה שלי. אין דבר כזה, אני השלמתי אותו. כשהשלמת אותו, השלמת גם את עצמך. זו השלמות. יותר מה שעשה אני עם העשיר, עשיר עם העני, עשה אני עם העשיר. הוא עשה איתי, אני עשיתי איתו. לא, לא, אתה השלמת אותו, והוא השלים אותך. זה השלמות של היהודי. זה הרבה אנשים מלאים את ההבנה הזאת. איך כתוב שם אצל רות? האיש אשר עשיתי עמו היום, בועז, את עשית עמו? הלכת לקחת ממנו נדבה לאכול? אני עשיתי איתו. יותר מאשר עושה עשיר עם העני, עושה העני עם העשיר. למה הוא מביא אותו לחיי העולם הבא, מציל אותו מפגעים ופרוענויות בעולם הזה. אז אתה השלמת אותו בכסף, הוא ישלם אותך בזה. כל אחד מקבלים דן מן דן, אין דבר כזה, נתתי, לא קיבלתי, אין מציאות כזו. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שהשלמות של העם היהודי היא שלמות של איש אחד בלב אחד. שלמות אחת. כהן במקומו, לוי במקומו, ישראל במקומו, כהנים בעבודתם, לוויים בדוכנם, ישראל במעמדם. וכל אחד יש לו את התפקיד שלו. תארו לעצמכם, רבותיי, שבצבא, אחד יגיד, לא, אנחנו הכי חשובים, חיל רגלים. ההוא יגיד, לא, לא, אנחנו חיל האוויר. ההוא יגיד, לא, חיל הים. מי צודק? אף אחד מהם לא צודק. אי אפשר בלעדיך, ואי אפשר בלעדיך, ואי אפשר בלעדיך, ומכולנו ביחד יוצאת שלמות אחת. אין דבר כזה. כל אחד יש לו את החשיבות. הבעל יגיד, אני חשוב מאשתי. מה פתאום? האישה יעקרת את הבית, היא עיקרו של בית. האישה תגיד, אני חשובה, מה פתאום? הבעל הוא הנותן את הטון, הוא הבעל, הוא הבעל הבית. אז מי כן? שניכם. האמת היא, שניהם. אלו ואלו דברי אלוקים חיים, הכל שלמות.
כשאנחנו נבין שהשלמות זה לא דבר שתמיד זה תלוי באחד, חלילה, זה תלוי בשניים. השלמות היא באה על ידי הרכבת תרכובת של שניים, ואז נהיית שלמות. איש שלא התחתן, איך הוא נקרא? פלג גופה, חצי גוף. התחתן, עכשיו אתה גוף שלם. כל עוד לא התחתנת, אתה חצי. חצי בן אדם. התחתנת, נהיית שלם. מה ישלים אותך? האישה. ראה חיים, האישה שרעבת. לפני זה, היית כלום. עכשיו זה שלמות. האישה הייתה חצי, על ידי הבעל הייתה שלמה. השלמות באה על ידי השניים. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם, י' באיש, ה' באישה. הנה י' כ. שלמות. ה' לבד לא הולך, י' לבד לא הולך, י' כ. הנה, י' כ, כמו שאמרנו, כמו שאומר רבנו הארי. י' כ, י' באיש ו' באישה. בשעת הקידושין מה נהיה? נהיה שלמות של י' כ ו' כ. איך? הטבעת אומר רבנו הארי שהוא נותן לה בטבע אצבע שלה, זה י. חמש אצבעות שהוא מחזיק את האצבע, את הטבעת, זה ה. הוו שהיא מוציאה את האצבע, זה וו. חמש אצבעות שלה, ה. הנה בבקשה קיבלת, י, כ, וו, כ, שלמות. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. יש שלמות בלי האיש? לא, יש שלמות בלי האישה גם לא. שניהם ביחד. יבוא גלגל אחד בעגלה, יגיד לשני, אני הכי חשוב. עגלה עם שני גלגלים, דרגיקים, כל ה... הגלות שהיו פעמים סוס, שני גלגלים, שני אופנים. תוריד גלגל אחד יהיה מציאות. ואתה ואני, מיני ומינך התקלסי לעני, ואתה משלימים את העגלה. יש צבא? בוודאי. גם למשה רבנו היה צבא. אבל אלף למטה, אלף למטה. אלה הולכים לצבא, שומרים את השמירה הפיזית, מה שצריך לעשות, מה שנקרא השתדלות, ואלף כנגדם, כנגד האלף הזה, אלף האלה יושבים ולומדים תורה ומגינים על אלה. אלה שיושבים לומדים תורה מגינים על אלה. תספר את זה לאהרון ברק. איך למושב זקנים, לך. מה אתה מבין מהחיים שלך? מה אתה יודע? תסתכל על ההיסטוריה של עם ישראל. אתם אנשים שלומדים היסטוריה. תסתכל על ההיסטוריה, מה הגן עליהם? חובל עול מפני שמן, חובל עולו של סנחריב, מפני שמנו של חזקיה שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. מה אתה למדת פעם מהחיים שלך משהו באמת היסטוריה אמיתית? תבדוק! אתם כל היום מדברים על ליבה, ליבה, ליבה זה גם היסטוריה. הבטח את ההיסטוריה, תסתכל מה אנחנו. תסתכל מה קרה לכל אלה שנלחמו בתורה לפניך. אתה בדיוק עם אותם אתה תלך. לא יישאר ממך כלום. מישהו יזכור אותו? עוד מעט הוא ילך לעולמו, מישהו יזכור ממנו? מה יזכרו ממנו? כלום, היה פעם איזה אחד. מעניין. כלום. מה נשאר ממך? היה דוגל בתורה, היה עולה ממעלה את עצמו. היה אשרב, אבל... ירחם השם, וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהשלמות באה בשני הכיוונים. אלף למטה, אלף למטה. אלה לומדים תורה, אלה הולכים לצבא, אלה שומרים על אלה. השמירה נעשית ביחד. כן, פעם החפץ חיים אמרו לו, מה צריכים את הדתיים האלה? מה צריכים? פעם היו ועידה. ישבו בוועידה. ובוועידה הזאת מה היה? חפץ חיים בנה בית חולים חדש. למה? בית חולים שמה, כל מי שהיה נכנס בריא, נכנס בריא יוצא חולה. כל האנשים היו מתים. מה שבדקו לא הבינו. אז לא הבינו טוב טוב בחיידקים. מה רופא אחד אמר, תקשיבו טוב, מרוב שהיה פה חולים, הקירות פה ספוגים בחיידקים, לא יעזור. לא יעזור, מי שיכנס פה חבל על הזמן שלו. צריך לשבור את הבית חולים ובנות דומה חדש. ככה עשו. בתו בית חולים חדש והשתבח שמו לעד. אבל אין מיטות. גם המיטות כולם בחיידקים. צריך לתרום מיטות. עשו ערב. והזמינו את כל העשירים, וגם התלמידי החכמים ישבו שם, ביחד עם החפץ חיים. והחפץ חיים אמר, כל עשיר, כמה מיטות אתה תורם? 10, 50 מיטות, 80 מיטות, 3 מיטות, 100 מיטות, 200 מיטות. ככה כל אחד תרם, נהיה מספיק מיטות לבית חולים. אחד העשירים החצופים ועזי פנים, הרים את האצבע, אומר לחפץ חיים, אנחנו תורמים מיטות. מה תורמים אלה כל הבחורי הישיבות האלה, מה הם תורמים? אני אגיד לך מה הם תורמים. אתה תורם מיטה, הם תורמים שלא יהיו מי שישב על המיטה. הם תורמים שלא יהיו מי שישכב על המיטה, לא יהיו חולים. אתה תורם מיטה בשביל שיהיה חולה. הוא עושה שלא יהיה חולה. אתה הבנת את ההבדל בינך לבינו? זה מה שהוא עושה. סתם לו את הפה שלו. מי מגן על העולם? מי מגן על הבריאה כולה? אם לא בריתי יומם ולילה, רבותיי, בריאות בזכות התורה. שמירה וביטחון בזכות התורה, פרנסה, אין דבר בעולם שלא בזכות התורה, הכל זה תורה, כלום, תדעו לכם, כל השפע של העולם הזה זה תורה. העולם נברא למען התורה. בראשית ברא אלוקים בשביל התורה שנקראת ראשית, שנאמר אדוני קנני ראשית דרכו, זה מטרת העולם.
אז באו לחפץ חיים, אמרו לו, תגיד לי, מה צריכים את לומדי התורה? שחורי באלה הזה. בא להגיד לך משל למה הדבר דומה. תראו איזה יפה. היה זה עשיר אחד. כל עשיר יש לו פנטזיות. אז יש לו עשיר אחד רוצה לקנות מסוק. אחד רוצה לקנות מטוס פנטום. כל אחד יש לו חלומות. אחד רוצה לעלות לטיול בירח. היום זה נהיה גם, טיולים בירח. יש כרטיס, אתה עולה לירח. יש כאלה, עדיף שישארו שם. יעלו, יישארו שם, שעשו ברכת לבנה בקרוב. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. זה היה עשיר גדול, אבל עד בשביל להגיע, כמה שאתה עשיר, היה צריך עוד לעבוד שנים בשביל לקנות איזו ספינת קיטור. אז סוף סוף הוא הגיע לזה וקנה ספינת קיטור מפוארת, מה יכת כזאת, אין דברים כאלה. הוא מבסוט, עלה ליחטה, הוא אומר להם, תיסעו, הוא יושב שם עם הסיגר שלו, מבסוט, נוסעים יום, נוסעים, מפליגים יומיים, שבוע, שבועיים. יום אחד הוא מחליט ככה לטייל בחדרים, טייל, טייל, יורד. הגיע לחדר, פותח אותו, חשכו עיניים. מה זה? הוא רואה אנשים עם פיח על העיניים שלהם, נראה כמו קושים, הכל שחור, רק העיניים שלהם רואים. בזמנם, אתם יודעים, הספינות היום כיתור, היו זורקים בפנים פחם. אז הם עובדים למטה בחדר המכונות, כל הזמן זורקים פחם לתוך המערכות שתפעלו את המנוע. מה זה? לא רוצה כזה לכלוך בספינה שלי, תעיפו פה את כולה. אדוני, הספינה לא תיסע בלי זה. לא מעניין! תעיפו אותה! העיפו את כולה מהזה, וסגרו את הדלת. אומר לך, בצחיים, מה אתה אומר? אתם יודעים מה קרה? כל עוד היה עדיין בתוך המנוע, בתוך המערכות, היה זפת, היה פחם, הספינה נסעה, הפליגה, פתאום התחילה לקרטע. הרגשתם פעם שנגמר לך הדלת? נעצרה. מה קרה? תסיעו את הספינה. אמרו, הולך אתה תסיע. מה? אתה זרקת את השחורים, אה? תדע לך, בלי שחורים, בלי דוסים, שום דבר לא עובד. אתה זרקת אותם? בזכות השחורים האלה כל הספינה נעה. אומר החפץ חיים, דע לך, יש אנשים שחורים בעולם, הם דוסים. אבל השחורים האלה, הם מכניסים את הפחם שהכדור ימשיך להסתובב, הגלובוס הזה ימשיך לעבוד. שימשיך להיות גשם ופרנסה ושפע ובריאות והגנה והצלה והצלחה ורווח והצלה לכל עם ישראל. הכל זה מאיפה מגיע? תורה. אז זה צריכים לדעת. אז זה צריכים לדעת שאנחנו למעשה משלימים מאחד את השני. אין עשירי, אין מניין. אין מניין, אין קדיש, אין קדושה, אין ברכת כהנים, אין כלום! אני משלים אותך, אפילו שאני יחידי. אין יחידי. ידידי, כל יהודי זה עולם שלם. זה חלק אלוה ממעל, כפשוטו. אתה רואה חלק מהבורא פה. זה מה שהיית כאן. כמה צריך להעריך כל אדם. לא משנה גם אם הוא רחוק. קרב אותו. תראה לו פנים מסבירות, אל תכעס עליו, הוא לא יודע. הוא יכול לשאול שאלות מתמימות, שאלות אפילו שמקוממות אותך. אתם יודעים, אני אומר לכם, אני מדבר על אנשים לפעמים, אתם לא מבינים איזה שאלות, באיזה חוצפה. ואתם לא מבינים כמה אני מפליג, שותק, שומע, נותן לו להוציא. ודווקא בגלל זה אתם לא מבינים כמה הערכה שלו גדלה. ואני עונה לו בנחת רוח, בשפה ברורה ונעימה. אני מסביר, מה אתה כועס עליו? הוא יודע כלום החיים שלו. כעסת, מה הוא מבין? אין להם תשובה, הוא מתעצבן. לך, לך, לך. מה אתה מתעצבן? שואב, תענה לו. אתה לא יודע לענות? תשובה גדולה עליך, תגיד לו לשמה. אצלנו בתורה לא נבהלים משאלות. איך כתוב? מקושיות לא מצין. אם אני לא יודע לענות לך, בוא לרב שלי, הוא יענה לך. וגם הרב שלי לא ידע, ישלח אותך לרב שלו. לכל אחד יש רב. תלמידי חכמים, איך נקראים כל הרבנים הגדולים? הוא תלמיד חכם, הרב עובדיה היה תלמיד חכם גדול. הרב עובדיה תלמיד? תגיד, השתגעת? מי יכול ללמד אותו? בתורה כל הזמן לומדים. הרב עובדיה כולם אומר, אני צריך ללמוד. מה נשאר לך עוד ללמוד? ספר לי. מה? יש שעוד לא ראית. היו מזמינים אותו הבנים שלו. אני שמעתי את הרב אברהם יוסף מחולון, הוא אמר, יום אחד באתי לאבא שלי. אמרתי לו, אבא, כן. מה אתה רוצה? אני רוצה ללמוד. לא, לבן שלי יש בר מצווה. טוב, מזל טוב. מה מזל טוב? אני רוצה שאבא יבוא. תגיד לי, אתה רוצה שאבא שלך ימות עם הארץ? הוא אומר לו,
אתה רוצה שאבא שלך ימות מהארץ? אין לי קוראים לך בר מצווה שזה חצוי שזה, מה יהיה איתי? תעזוב, תוותר לי. בר מצווה, צבי, אני אברך את הילד, תעשו בר מצווה ותעזבו אותי בשקל. אתה הבנת מה אני מדבר? ימות מהארץ. הלוואי שאנחנו נמות כאלה עמי ארצות. אה? כמה אנשים בזבזים זמן, כמה שורפים, מאבדים את זמנה ואת חייהם לריק ולבענה. לא מבין. אם היינו יודעים את הערך של הזמן, את הערך של התורה, לא היינו בזבזים. מה הבעיה? לא מבינים. אוקיי, בן אדם שלא מבין, אז הוא לא פושע, הוא רק לא יודע. הראיה, כשהוא ידע, אתה לא תכיר אותו. תראו בעלי תשובה. אתם יכולים לראות בעלי תשובה מגיעים לשיאים שאי אפשר לתאר. למה? הוא הבין. הוא הבין לפעמים משהו שאפילו חרדי מבטן לא הבין. וואו, זה נהיה לו כמו... הוא רוצה לבנוע את כל העולם כולו. תראו את הרב מאיר אליהו, השם ישמור אותו. בעל תשובה. הוא היה בצבא. אתה חזר בתשובה בגיל 20. תראו כמה, בן כמה הוא היום. בן אדם בן פורת יוסף, יודע כל התורה כולה, זה מבין. תראו מה זה. צמאון, צמאון. כן. למה? הוא לא ידע לפני כן. אם היה יודע לפני כן, אז היה עושה. אבל אני רוצה להגיד לכם, גם יכול להיות שאם היה יודע לפני כן, יכול להיות שלא היה מגיע לממדים של היום. למה? הוא היה דתי, כשדתי מילידה, בדרך כלל זה כבר יותר מצוות אנשים מנו בדעת רגע, זה... כשהיית צמא ופתאום זה נפתח לך, אתה רוצה לבדוע את כל העולם כולו. אז ככה זה עובד. אבל רבותיי, השלמות שלנו? מיני ומנך התקלה סילאה. תדע לך אצל הקדוש ברוך הוא דווקא טובים השניים מן האחד. יהודים שיושבים בדד, עוינים אחד את השני, אף אחד לא רוצה לקבל את דעתו של השני, זה אוי ואבוי. הגמרא אומרת, תלמידי חכמים יש ביניהם מחלוקות. אין לך בעולם דבר שיש בו מחלוקות כמו בתוך התורה שלנו. בית הלל ובית שמאי, רבי אביי ורבא, רבי יוחנן וריש לקיש, רבי יהודה ורבי שמעון, רבי מאיר ורבי שמעון, רבי מאיר ורבי יהודה. מחלוקות, רבי יוסי מחלוקות. אבל מה? אלו ואלו דברי אלוהים חיים. הכל אמת. חזר אומרים, תסתכל. חזר אומרים, תראה. כתוב בפסוק, את והב בסופה ויש נחלים ארנון. אומרת הגמרא, תדע לך, תלמידי החכמים שיושבים ועוסקים בהלכה נראים כשונאים זה לזה. תשמעו, אנשים לפעמים לומדים, בן, בן, צועקים. יש לי בן דוד, בן דוד שלי פעם היה, רצה לחזור בתשובה, אחר כך הלך לישיבה בירושלים. הוא היה מלמד קראטה בקונג פו, והיה לו מכון כושר, היה גדול, ענק, סוס. אז החליטתי, אולי היה לו אופנוע כבד, נסע לירושלים. אומר, הגעתי לישיבה של הרב אלבז, עליתי למעלה, נכנסתי לבית מדרש, מאות אנשים לומדים. אני שואל, ראיתי רבים, הלכתי לאוטו, הבאתי את המקד, אמרתי, בואי נה, מתפתח פה משהו, אני... אבל ככה לומדים תורה. אף על פי שנראים כשונאים זה לזה, אבל בסוף, עת והב בסופה, עת והב אהבה. בסוף נהיה אהבה. שלמות. נכון, מתווכחים. אבל בסוף, זה אמר את דעתו, זה אמר את דעתו, יש שיטה כזו, ויש שיטה כזו. נכון שלא נפסק את הלכה כמו כולם. אבל, אלו ואלו, דברי אלוקים חיים. לא דווקא, תראו רבי שמעון בר יוחאי, כמה שכולם יודעים רבי שמעון, וואו, וואו, רבי שמעון. רוב המקומות בש"ס אין הלכה כמותו. אז מה, אז רבי שמעון חלילה קטן? זה בכלל לא נמדד לפי זה. לא נמדד. זה שיטה. אבל ההלכה הזאת לא נפסקה כך בשמיים. פסקו את ההלכה אחרת. צריכים לדעת רבותיי שהכל זה שלמות. חייבים בתוך התורה את דעת רבי שמעון. וחייבים את דעת רבי אלעזר. חייבים את דעת רבי מאיר. חייבים את דעת רבי יהודה. וכל זה יוצר מערכת אחת שלמה. אתה רואה הרבה כוכבים בשמיים, כל זה יוצר מערכת נפלאה. ככוכבי השמיים. עם ישראל, כל כוכב יש לו את התפקיד שלו. את המקום שלו. את הסגוליות שלו. כל אחד. כל יהודי, תדעו לכם, יש מה שיש בך, אין בפלוני. מה שיש בפלוני, אין באלמוני. אף אחד, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות, כך המהלך שלהם שונה, כך המטרה שלהם שונה. כל אחד זה משהו, זה עולם בפני עצמו. עולם בפני עצמו. לכן אף פעם אל תבטל את הדברים של החבר שלך. אם כן הוא מדבר שטויות, דבר שטויות, זה משהו אחר. הוא מדבר לעניין. מדבר לעניין, אל תבטל את דבריו. זה עוד עניין, זה עוד דעה, יפה מאוד. מישהו אמר חידוש. לא, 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 זה לא חידוש. לא, זה לא חידוש. לא, תשמע את החידוש שלי. מה, בגלל שחי חידוש, אז זה לא חידוש. 70 פנים לתורה. אתם יודעים מה זה 70 פנים לתורה?
לכל יהודי ויהודי בעולם שנולד מקבל 70 טעמים ו-70 פירושים על כל מילה ומילה. אתם יודעים מה שזה? תעשו חשבון כמה אנשים יהיו בעולם, תכפילו את זה ב-70, תגידו לאן הגעתם. אין סוף. ואלו ואלו דברי אלוקים חיים. גם זה אמת וגם זה אמת. פילי פלאות. שלמות. אבותיי, תורה זה שלמות. פסוק אחד חסר בתורה, אוי ואבוי. פסול. לא פסוק. עוד, אוי ואבוי, פסול. עוד אחת קטנה, קוצו של יוד, פסול. מה, נו, תעשה הנחה. אין הנחות. זה התורה, אח שלי. זו התורה. ככה היא, זהו זה. רוצה, קבל, לא רוצה לך. איך אנשים אומרים, לא, צריך רפורמה בתורה. רפורמה בבית המשפט, הם לא מוכנים לקבל. תשמעו איזה חרדים הם. מה רפורמה במשפט השתגעתם? ומשפטים בל ידעום, הולכים למות. רפורמה בתורה הם רוצים לעשות. לפרומה, פורמה, תפרום אותה. אתה לא ראה מה אתם הרבנים. יום אחד שמעתי איזה אבא אחד דיבר ברדיו. הוא דיבר בקול ברמה. אז הוא אומר לכתב, להוא שם, מה הרבנים מקשים על אנשים להתגייר? שתנו להתגייר. תגידי, מה זה פה? מה זה חנות פלאפל? מה זה תנו להתגייר? יש הלכות. אם הוא עומד בקריטריון אם הוא גר, ואם לא הוא גוי. אז מה תבוא אחר כך, הבן שלו גוי, הבן אדם מתחתן עם גוי, הבן שלו גוי. זה מה שאתה רוצה שיהיה פה? שיהיה פה מדינה של גויים? מה אתה מקשקש בשכל? הוא לא מבין כלום מהחיים שלו. בשביל זה הוא מדבר ככה, מי יודע קצת הלכה, קצת עניין. אולי שואל את השאלות שהוא שואל, אבל הוא שואל את זה במקום של בורות, של ריק, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. תעשו ככה, תביאו את התורה לעם שיהיה לאנשים כיף. הלו, שלא יהיה לך כיף, אל תבוא בכלל. לא מביאים את התורה לעם, מביאים את העם לתורה. יודעים, אני מוצא עכשיו ספר תורה מהאחד, יש הרבה טועים בהלכה הזאת, עושים טעות. באים בבית הכנסת, ראיתי כאלה. הוא הולך עם הספר תורה לעזרת נשים, איפה המחיצה, ומביא להם את הספר תורה לנשק. אסור לעשות את זה. גם אם יהיה פה רב, יושב פה, אסור לך לעבור, עכשיו אתה צריך לבוא מפה לשם, הוא הולך אליו, נותן את הספר לנשק. אתה עשית עבירה. תורה מביאים אליו? שהוא יבוא לתורה. בחיים לא מביאים את התורה לעם. העם יבוא אל התורה. עם ישראל היו צריכים לקום בבוקר ולבוא להר סיני. לא הר סיני יבוא אליך. אתה הולך להר, אתה הולך לקבל תורה. מה זה להביא את התורה לעם? מה זה שטויות האלה? לא, תעשו את מחמירים. זה ההלכה אח שלי. בואי נבגעת שאתם מחמירים. עבר באדום, לא נורא. מה קרה? זה פסק כל צבע אדום, אם זה יצא רוב הזמן. תחשוב שזה היה ירוק. אז הוא לא עצר בעצור. בגדיל, לא קרה כלום. היה תאונה. מישהו יוותר על החוקים שלהם? אז הוא לא עשה לפי סעיף 842. שם הם עומדים על הרגליים האחוריות ומגינים על הדמוקרטיה. דמוקרטיה, קשקושים ובלבולי מוח. שמו את אותם מוטט בקרב מועדיך. המציאו שטויות. אדם שלא עומד בזעקה ביום הזיכרון או ביום השואה, זה פושע ישראל בגופו. זה מצווה לסקול אותו מדאורייתא מדרבנן. ככה הם עושים. תגיד לי, אנחנו אף פעם לא עשינו את זה ואף אחד לא יעשה את זה כי זה חילול השם. אנחנו עומדים בזעקה ברחוב ואומרים תהילים, לא נשמעת כל אלה שהיו בשואה או כל אלה שנפגעו בנפגעי פעולות האיבה וחיילים וכו'. יש מצווה לה שלעמוד? לא. יש עניין לעמוד? לא. למה אני עומד? כי אני מכבד אותך. ואם אני, חלילה, איזה דתי, ילך ברחוב ולא יעמוד, ישברו לו את העצמות ויעשו מזה רעש. תגיד לי, זה המצאה שלכם שאתם המצאתם צריך לעמוד. ומאיפה למדו את זה, מי שלא יודע? מגרמניה. גרמניה, שעשו לנו את השואה, מהם למדו לעמוד. אתם השתגעתם? ואילו, אתה נוסע בשבת שלי ושלך ביחד, ושזה לא התחיל לפני 50-60 שנה שמצאו איזה קשקוש שצריך לעמוד. איך אתה עובר ליד הבית שלי עם רכב בשבת, עובר לידי עם סיגריה, ורומס את השבת ליד הפרצוף שלי, ואתה אומר, צריך לכבד. אתה מכבד? אתם מכבדים? הולכים לעבוד ברכבת הקלה בשבת, ושבאים ואומרים, חבר'ה, סטטוס קוו, לא עובדים בשבת. אז ראש הממשלה קרא להם, עכשיו כולם עושים רעש. הדתש, מדלך הביתה. זה מדינת ישראל לשמה להזכירך. אתה רוצה לגור באוגנדה? קח מטוס, עוף מפה. יש מלא ארצות נשמה שלי. טורקיה, חבש. לך לחבש יחבשו אותך.
מה אתה רוצה פה? פה זה מדינת ישראל, ארץ ישראל, ארץ האבות, כותל מערבי, קדושה. זה מה שיש פה. מה אתה מחפש פה? אם אתה מחפש כל הטומאה, יש את זה בשפע בכל העולם. למה פה? מקום היחידי בעולם שהוא קדוש, לרמוס אותו גם כן. מה, זבל יש מלא בעולם, לך שמה. זה מטורף הרי, זה לא נתפס. מה אתם רוצים? לא אמיתי. כל אחד ואחד מאיתנו רבותיי צריך לדעת. אנחנו מצאים רבותיי ככה ממש על הקסקס לקראת הסוף. חווים כמעט רגע עד יעבור זמן, עוד קצת. עוד קצת רבותיי, קצת סבלנות, קשיים באמונה, קשיים פה, קשיים שם, הדרך קשיים צליחה, אתה רואה אותם למעלה. חבר'ה, לא לעולם חוסן. עוד מעט אתם תראו, שהמאזן מתחיל להתאבך. האלילים קרות יקרתו, הכל כפרות הקדושות נשחטות, ופתאום אתה רואה לתקן העולם במלכות שדי. בכל בני בשר יקראו בשמך. להפנות אליך כל ראשי הארץ. תדעו לכם, אם הרבה אנשים לעשו תשובה עד היום, זה רק בגלל השמאל האלה. הם עוקרי התורה. תדעו לכם. אלה עושים הכל כדי שלא יגיע לאוזן של מישהו תורה. יש להם ארגון ברדיו, תוכניות אפילו, של נפגעי התשובה. איך להחזיר אנשים בשאלה. יש להם עבודה. אתם מבינים? מילא אני מחזיר אנשים בתשובה, כי זה המטרה שלהם, זה העיקר, זה עם ישראל, להחזיר אותם לשורשים. אתה מה מטרתך? כאילו, פשוט, לעקור. מה זה נותן לך? שיהיו יותר בתי כלא. יותר בנים ובנות בבתי כלא זרוקים, יותר סמים, יותר זימה, יותר ניו... מה יהיה? מה יהיה? ספר לי. מה אתה רואה ברחוב היום בלי תורה? מה? מה הם הרוויחו? יש משהו שראינו, איזה משהו שהצליח להם? תראו לי אחד, דבר אחד, תשים עליו את האצבע, תגידו, פה הצלחנו. חינוך על הפנים, ביטחון על הפני פני פני פנים. פרנסה, ירחם השם ישמור ויציל. הרשעים השמינים, השמינים, והדלים הולכים ונעשים דלים ודלים יותר. כלום! תסתכלו איזה ממשלה היה להם שנה וחצי לפרעי האדם האלה. תראו איזה ממשלה אוכרת ישראל, רומסת ברגל גסה את כל דבר, כל עני בשער ירמוסו. והם באים לתת לנו היום. לתת לנו היום מוסר, לתת לנו היום... מי אתם בכלל? אתם לא הסתכלתם על אף אחד, והיום שאנחנו עושים את הטוב, אתם מבינים את המוח. רבותיי, לא מפיהם אנו חיים. וזה מה שאני אומר, אנחנו רואים את הפעולות האלה, צריכים להתעודד מאוד ולדעת שאנחנו לפני הסוף, אבל עיקר העיקרים שלמדנו היום, שלמות. השלמות זה, אני משלים אותך ואתה משלים אותי. אני בלעדיך, לא, אתה בלעדיי לא. כהן בלי לוי, לא הולך. כהן, ישראל בלי כהן, לא הולך. מי יקריב את הקורבנות שלי? כהנים בלי לוויים, לא הולך. אם לוויים לא שרים, חייבים, אתם יודעים, בתוך הקורבן חייב להיות שיר, ושינגנו הלוויים, אם לא אין קורבן. אז חייבים אותם. ישראל, כולם משלימים אחד את השני, שימו לב, בכל המתוך עם ישראל, הכל אחד משלים את השני, תעקבו אחרי זה, תראו, האדמה משלימה את העץ, העץ משלים את האדמה, הכל זה אחד, כשם שהעץ צריך את האדמה, האדמה צריכה את העץ, זה מעשיר אותה, תדעו לכם הכל, כל הבריאה בנויה ככה, כל הבריאה בנויה, מה שנקרא, הם קוראים לזה, סינטאוזיס, זאת אומרת שחיבור בין שני דברים בלתי אפשריים, ואתה רואה שאחד משלים את השני, זה נותן וזה נותן. מה זה אני מסיים, כמו שסיפרתי לכם פעם, מה זה סינטאוזיס למשל? הם אומרים שהם לא הבינו שנים. למה תמיד הקריש הולך, הקריש שוחה, מי שישים לב, על הקריש דבוקים בצדדים, יש לו נוסעים. מה אתה, מונית? שים למעלה כובע, כתוב טקסי. מה זה? ומי הולך איתו? דיונונים. הם דבוקים אליו, יש להם מדבקה, נדבקים פה, הם לא צריכים לסחר, יושבים ככה, הוא לוקח אותה, סוצי, איזה גלים. איזה גביר טוב היום. הוא אוכל, הוא משאיר להם מהאוכל שלו. שיריים של הרבה, ממש כמו אדמו"ר. תגיד לי, מה? תעיף אותם מעליך. לא. בדקו, למה הוא עושה את זה? הוא מקבל ממנו, אבל הוא מקבל חזרה. איפה? כשהקריש בורח, ממי הקריש בורח? מי מפחד, ממי הקריש מפחד? היחידי באוקיינוס זה הדולפינים. דולפין הורג את הקריש, נכנס לו בבטן, קורע אותו. אם מגיע להקת דולפינים, ורואה קרישים, רוצה להרוג אותה, רואה קריש רוצה להרוג אותו, הדיונון אומר לקריש, אחי, תרגע, אני פה. הדיונון הזה שנדבק אליו, משחרר במים כמו רימון עשן, מוציא צבע לכל המים. נהיה ערפל, לא רואים כלום, והקריש בורח. מי חיבר בין השניים? אתה צריך אותי? אני צריך אותך. דג נקאי, ראיתם אותו? אתם יודעים איזה דגים מטורפים? אתה רואה את השיניים שלו, תאמץ, השיניים שלו זה בגודל... השן ברצפה והשן השנייה בתקרה, כאלה שיניים. בא נקאי כזה קטן, נכנס, עומד עם פה פתוח, תעשה לי שיננית. הוא נקה לו, תגיד לי, אתה לא מפחד, תכנס בפנים. הוא לא יגע בו,
אתם יודעים למה? הוא צריך אותו, והוא צריך אותו. אני צריך אותך לאכול, ואתה צריך אותי שקח את השיניים. הוא בחיים לא יפגע בו. הוא יכול לאכול אותו, יש לו תאווה לאכול אותו, הוא לא יגע בו, הוא יודע, זה בא לעזור לי. אתם מבינים איך, הכל זה אחד, תראו על הקרנפים, תמיד למעלה, על הגב של הקרנף עומדים, העופות. לא יודע, הקרנף לא משתולל, מבסוט, אתם יודעים למה? מי שישים לב לקרנף יש בקעים בגב, יש לו בפנים מלא כל מיני בר חשים שעוקצים אותו. אלה באים אוכלים, הוא אומר, שם ישמור אתכם, תבואו כל יום, שריך. אלה אוכלים, וזה מבסוט, וזה מבסוט. שתבח שם עולה, מה יותר דומה מזה, תגידו לי. הבריאה שלנו מסודרת, רואי היפופוטמים גם כן יושבים עליהם. והפרטה מסתובב, יעיף אותם, לא, הם מנקים אותו. אני צריך אותך, אתה צריך אותי, יד לוחצת יד, אח שלי, אנחנו ביחד, אני צריך אותך, אתה צריך אותי, אתה צריך אותי, אני צריך אותך, אז ביחד. כל הבריאה הזאת היא שלמות. היחידי, רבותיי, שלא צריך אף אחד, זה הבורא יתברך. הם צריכים לבוא, הוא לא צריך להם. אנחנו צריכים חסד השם כל הזמן להתפלל, שהשם יעזור לנו ושנצליח בכל הדרכים, בכל העניינים.